יש כאלה גם הורים, אבא, יש הלכה, יש סבא נגיד נפטר, סקינים, יש סבים, השאירו כסף. הבנים את הכסף יודעים לקחת, לתת למת כלום לא יודעים לתת. תגיד קדיש, קדיש, תגיד אתה קדיש, אני אומר קדיש, יש לי זמן לקדישים אני. אבל אבא השאיר לך כסף, מה שמו, חבל שלא השאיר יותר. מה אכפת לו ממנו? הוא מעניין אותו יותר מדי. בואי נו, השאיר קצת, חילקנו בין האחים, לא נשאר כלום. הכל הוא בלע. איי, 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 בא הנכד, הנכד ירא שמיים. הנכד אומר, מסכן של אבא שלי, למי שאמיר עליו קדיש, אני רוצה להגיד קדיש. אסור לך להגיד קדיש בלי לשאול שרשות את ההורים שלך, ככה הלכה. ההורים לפעמים מקפידים. אם ההורה הוא חכם, תגיד קדיש. שכאלה חושבים, הבן שלו יגיד קדיש, הוא ימות. קדיש לא הורג, החיים יקרים. קדיש מקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אנשים חושבים שאם יגידו קדיש, אבא שבוע אבא ימות. תמות. תפחד מהעבירות, אל תפחד מלעלות לתורה ומלהגיד קדיש. מזה תפחד, תפחד ממה שצריך לפחד. יו יו, עשה לי חבסה. וי וי וי, הוא אמר לי 5, 7, 9, 13. שם לי שום, שם לי פרסה, שם לי שן של שועל. די, דחי לרסה כבר, תפסיקו עם הבלבול המוח. תחיה את האמת, תחיה את האמת, תחיה את האמת, תפסיקו לבלבל את המוח. באים לבית אבלים, באים אנשים חוזרים בתשובה, אתה רואה אותם רועדים להיכנס בשבעה, בשנה של אבא שלהם, רועדים להיכנס לתוך אולם שמחות, ומחללים שבת. תגיד לי, זה כמו אחד אומר לך, אל תראה לידי קפצונים, אל תראה קפצונים לידי, אני לא יכול, מ-400 מטר אני רועד מקפצון. אתה רואה, אתה הולך, עומד מול קנה של תותח, תראה אח שלי. מילה, אתה סתום? לא, תותח, אני אסתדר איתו. הוא לא יסתדר איתך. הוא יסתדר אותך יפה מאוד. מה זה השטויות האלה?